מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, יברכו ויקדשו את כל האנשים היקרים שתומכים בארגון בעזרת השם, גם הפועלים, גם התורמים, וכל אלה שרואים את השיעורים ומקדשים שם שמיים ברבים. המשיכו לזכות את הרבים, שהקדוש ברוך הוא יברך את כולם, חיים ארוכים, שלמים, מלאים, תורה, מצוות וגמילות חסדים, נחת וברכה. זיווג הגון לכל אלה שצריכים, ורפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, שהקדוש ברוך הוא יברך אותם עם פרנסה בשפע, שימשיכו להשתמש עם זה לזכות את הרבים ולעשות רצונו כרצונו, שהקדוש ברוך הוא יקיים את הפסוק על כל אלה שעושים את רצונו ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך, ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה, אמן ואמן.